עטאווה עם סלם אלוקבי. מספר 7 שעומד בפתח הוא מובייל, מוביל עם על הגריפת. מספר 5 הוא נאסר דין. 3 סחה בן נפתה. 4 עם מופז אבן מפינה. ובזה אנחנו סוגרים את השדה הזה. סוסים יותר צעירים ממנו, ונראה איך הוא יעמוד באתגר הזה. יש לנו זינוק, טאווה מזנק באוויר ונותן את ההובלה דורו בן מנשה על מופיז אבן מפינה, כאשר ניצן אלוני במסלול הפנימי עם סחה בן נפתה רודפת וסוגרת את הפער. מאחור נאסר דין כרגע מפגר במשהו כמו 30 גופים, והוא לא ינצח את המקצה הזה, יש לי הרגשה, כאשר מופז אבן מפינה ממשיך להוביל. סחה בן נפתה קוראת עליו תגר, גם טאווה מנסה לצאת מהחבורה ולהצטרף, אבל הוא לא יספיק נראה לנו מפה, ואנחנו בישורת הביתה, כאשר מופז אבן מפינה במסלול הפנימי וסחה בן נפתה במסלול החיצוני ממש רצים ראש בראש, ראש בראש. יש לנו קרב יפה מאוד, כאשר סחה בן נפתה קוראת תגר על מופז בן מפינה, אבל מופז בן מפינה מנצח בגוף, כאשר סחה בן נפתה במקום השני וטאווה במקום השלישי. והנה מגיע נאסר הדין סלב, שכמו שאמרנו הרוויח את הלחם שלו ביושר. דורו בן מנשה שעשתה עבודה יפה מאוד מקדימה, אנחנו יודעים שדורון הוא אחד הפינישרים הכי גדולים שלנו, והוא לא היה מוכן לוותר לניצן אלוני שקרא עליו תגר בישורת. ותנו להם כפיים, איפה אתם? תודה רבה. עוד תמונה ועוד תמונה, אופר מזמין פה את כל השכונה. שאמרנו לסחה בן נפתה שבבעלות אליק ברז, אופר מאמן וניצן אלוני, תנו להם כפיים. היה פה קרב יפה, בהחלט מירוץ איכותי, זמנים טובים, מה עוד צריך לבקש? עוד ילד ועוד ילד, קדימה, יש עוד? גם כפרס מכובד, מעניין אם סלם יבוא להצטלם. סלם כרגיל לא בא להצטלם. רגע, הג'וקים יעלו ויתאפסו על הגב של הסוסים. אנחנו כמובן שמחים לקבל את התור הברידים, המקצה הראשון של התור הברידים היום. Dance me to your beauty with a burning